ערב טוב ופורים שמח, אמנם. נדרשת אין פרט, מנהיגות חברתית, גרסה מוצלחת יותר של עצמכם. כתבתנו ג'ודי לא צהרונוב יצא לבדוק. מכה חדשה נחתה על המדרשה, התינה נע עיניי. אחרי, בנקיק נסתר בין צוקים, וחיידקה, מים רבים, מים רבים, מים רבים. עוד מכה נחתה עלינו, התינה נע עיניי. תינה נע עיניי, צעדי ריקוד עליזים, לכל שמחה מרגשת. אך מה שהחל כפרפראה משעשעת, משובת נעורים תוססת, הפך במהרה להיות מטרד גדול מאין כמוהו. קשר בין בין איש. קשר בין בין איש. חבר'ה, התארסתי. וואי, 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 תשמעי, כאילו, מלא זמן רציתי כבר ללמוד איתך איזה משהו, כאילו, לא יודע, מרגיש לי שלא, כאילו, לא מצינו פה אחד את השני וזה. את רוצה, אולי נלמד המשמרת שיר השירים? מה את אומרת? בכיף. כן? וואי, אחלה, נעשה את זה ממש מהר, בסדר? האמת היא שזה... זה התחיל כסוג של בדיחה. וזה היה אפילו מצחיק. אני מודה, גם אני לקחתי בזה חלק. אף אחד לא ידע מה הולך לצאת מזה. עכשיו זה נורא. אני לא יכולה לצאת מהבית. אם יש לי חדשות, אני צריכה לשמור אותם לעצמי. אני התחלתי לכתוב יומן. אי אפשר להשקיע פה ילדים לישון. אתה לא יודע גם מאיפה זה יבוא, זה פתאום מתחיל. ואז נפסק, ואז שוב פתאום מתחיל. בכל מקום, מקום, מקום. דינה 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 מכת התינה נעיניי הטרידה את כולנו, חוטבי עצים, מוסקי זיתים, סטודנטיות צעירות למשפטים, אברכים, ילדות צעירות, מניקות קטנות, כולם, כולם, כולם. אך התופעה הזאת, לפתע, לשמחת כולנו, נגדעה באיבה. הלו, אימא, יש לי משהו לספר לך, אבל חכי שנייה. אמא, הגיעו התוצאות של המבחנים. קיבלתי בפילוסופיה אהרון, מפה, מהזווית הזאת. עוד, ככה.
פשוט, כאילו יש פה הרבה דברים מיותרים, פשוט ירקות זה יש פה מישהו שאני רוצה להדיח, ואני בדרך כלל לא רוצה להדיח אנשים, אבל יש פה מישהו. הוא מסתובב עם כיפה, הוא מסתובב עם ציצית, אבל אל תיתן לזה להטעות אותך. אח גדול הוא צבוע. הוא משתמש פה במילה... הוא משתמש פה במילה טבעית. הוא משתמש פה במזל שהוא לא יודע אנגלית. אח הגדול, אני מדריך פה כבר 20 שנה. קיבלתי את מיכה גודמן בקושי, הוא היה בן 17. עכשיו הוא נהיה המנהל שלי, איך אני יכול, איך הגענו למצב שאני עדיין מדריך פה? אני... די, אני נוסע בטרמפים כבר 70 שנה. יש אנשים שזה כבר פעם המאה שנכנס להם לאוטו, נגמרו האנשים שלא נסעתי איתם. תפסל הצעיר הערבי מזכיר, דווקא אחד שהכרתי. אפילו ראיתי איך זה מתחיל, עלי אחד השתכרתי. הרגשתי שזה אוכל אותי מתחת לאוזניים, ואיך שזה דוקר אותי, עצור את ציפורניים. טוב, אני לא יכול להחזיק אישה 365 מעלות. אח הגדול אני כמו שתגעת, אני לא יכולה יותר. קודם כל, הם כל הזמן מאחרים, פשוט כל הזמן מאחרים. אי אפשר לנהל ישיבה בבית הזה. והכלים, כאילו, למה אף אחד לא שוטף כלים? כאילו, אני הרגע התחתנתי, יש לי מספיק כלים בבית, אני לא רוצה לשטוף כלים של כולם. זה שרני לא שותה קפה, זה לא אומר שהוא לא יכול לשטוף כלים אף פעם. אני כמו משתגעת, אפשר חיבוק? תודה ששבתם אלינו. תקציבים במדרשה, פרלים בלי הגבלה, פטיבר, קורנפלקס, כסף לא חסר, אבל מאיפה הוא מגיע? יצאנו לבדוק. חבר'ה, הגיע תורם, תפעילו את האזעקה. הגיע תורם, תפעילו את האזעקה. אזעקת תורמים! אזעקת תורמים! So I'll show you around. This is our this is our midrasha. So you drink, is it a light soda, Arak? אנחנו שמחים שהגיעו לנו מאתר ויקטור ליקס עלה שסך התרומות לשנת 2010 עומד על $4.27. יצאנו להתחקות אחר ראש המדרשה דוקטור מיכה גודמן כדי לגלות מאיפה מגיע שאר הכסף. כל הרוח
הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולם שלו, שוב הוא לבדו, שוב רק יוצילו. כל הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולם שלו, איפה נמצא הכסף הקדוש ירושלים, ואחריו אנחנו נרדוף משם, אנחנו נחלוף אותו. איזה עולם נפלא הוא היה בוננו. בוקר טוב, בוקר טוב, אלן, מיכה גודמן, מיכה גודמן. ואני ראש של מדרשה, אין פרט. ומדרשה גדולה עם הרבה תלמידים, אנחנו לא לומדים תורה, ומקום שאתה רוצה להביא גרסה טובה יותר של עצמך. המטרה שלי כזה, אנחנו באים להילחם בבורות. מה זה בורות? בעידן שכולם יודעים הכל, זה הכל? לא, סליחה, שהכל נמצא בגוגל, כן? השאלה אם אתה תוכל לעזור לנו קצת בקשיים, קצת כלכלי, של אמריקה והנפילה של הבנקים. כל ישראלי שגר בארץ ישראל הוא גם יהודי וגם ערבי. לכן לא לדעת אפלטון זה גם בורות, ולא לדעת מה היא גמרה, זאת בורות. אתה תוכל לעזור לנו בכמה שקלים. אני אביא לך שקלים. אוי, אני צריך קשר. עכשיו יש לך קשר. תודה רבה, תודה רבה. עכשיו נוכל להציל את עם ישראל. נעמת לי מאוד. תודה רבה, תודה רבה. הורים שמח. תושע כתשכת. אחת הכל. אוקיי, כבר האמצע. לא פה, לא פה, פה. אוקיי? עכשיו, מה שקורה. אוקיי? אוקיי, איפה את שמת הכסף שלך? איפה את הכסף שלך? שמת את הכסף? כאן, את בטוחה? כן. את בטוחה? כן. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, נדהמנו לגלות שדוקטור מיכה גודמן מגייס מדי יום סכומי עתק, סכומים אסטרונומיים, יש לומר טרנסצנדנטיים. אם עד עכשיו חשבנו שיש מחסור בכסף, הבנו שיש עודף בכסף. לאן הוא הולך?
רב מחר, מעניין. ולסיום, רגע לפני שהם מגיעים לארץ וחוזרים לשטחי הקו הירוק, הנה הם, המקלול. אתם? לפני שאנחנו המקלול נבצע את הקטע עליו עמלנו רבות, רצינו להגיד משהו מהלב. חבר'ה, זהו יום מרגש לכולנו, שעמלנו עליו הרבה. יום חג לבוגרי המדרשה, ובמיוחד לבוגרים של המדרשה. כבוד גדול למדרשת עין פרת ולמדרשה באלון בפרט. ולבסוף רצינו להגיד תודה. קודם כל, תודה לנעמה על הניצוח, לרבי על הלחן, לדניה על הפסנתר, לטרמפ שחיכה לנו. לקרן שתורמת הכי הרבה למדרשה, קרן אפלבאום, יורם ארץ בראשית על חוויה בראשיתית, לאופר במדבר על האוכל, על השתייה. תודה לדני לא רק על מי שאתה ומה שאתה, אלא גם על כמה שאתה, וכיצד שאתה, ולמה שאתה, והיכן שאתה. תודה רבה לאיש הרבשץ, אתה גם רבשץ, ומנהיג, ורכז ביטחון שוטף, וצדיק, אתה עמוד, אתה השביל, אתה הדרך, הצוק והיילה, אתה מורה הדרך, תודה. תודה לאיילה, מה לי ולה, לארז אשל שעוזב אותנו ועובר שנה לא קלה. ארז, אתה עוזב אותנו ועובר שנה לא קלה. לדוד, לנחמן, לדוד נחמן, לצוקי קטרינג בעם, לרמי לוי משיווק השקמה, עונה גנן שמוסיף לנו המון, תודה לפיצה רוחמה, פיצה איכותית, רוטב סלסה מהמוצדקים ובקבוק קולה על כל קניית מגש, פיצה באווירה ביתית, כולנו אוהבים אווירה ביתית בפיצה רוחמה. ולתורמים שהייתם שותפים לדרך, לג'סיקה, למוניקה, לוורוניקה, לאלקטרוניקה יוסי, תודה שהיית איתנו ברגעים הקשים. תודה לעמותת עת לתת, תודה לעמותת עת לקחת. תודה לאדוני, תודה לגברתי, תודה לכל קהילת הבוגרים, תהיו חזקים. תודה לכל מי שעזר בהפקת הסרט, מתן, יוסי, נחמה, שני, רגבון, בן בן, ארון, יגאל, מוטי, חגי. תודה ענקית לרמב״ם על הכל, במיוחד על מה שכתבת ועוד יותר על מה שלא כתבת. תודה לאלפים בלי סודות על ההשראה. תודה רבה לך אמא ברץ על התרומה האנושית למדרשה. תודה רבה לכם, תודה לגרסה הטובה יותר של עצמכם. תודה לרעבים, תודה לנחמדים. תודה לבן רייס על ההשראה, על הסטנדרטים וציר הזמן והחיקויים. בן אתה מודל לחיקוי, בן אתה אליל. בן, אני מת עליך. בן, מה אתה עושה היום בערב? תודה למי שבזכותו ראינו את החושך בקצה כל מקום מואר. תודה לך, מיכה שלוי, תודה. תודה לענת סילברסטון על הספונג'ה ועל הקפה. ענת, תעשי עוד איזה ויש קצר על המשרד. תודה רבה לטובה, תודה רבה, את הכי טובה שיש. ובנימה אישית, תודה לבנייה המטפל שלי. לבנייה, מאז שאני מכיר אותך, אני חל שיפור ענק. תודה לכל מי ששכחתי. אריסטו, אפלטון, סוקרטס, אם בכלל היית קיים, מקיאוולי, דקארט, שפינוזה, זאב רווח, ישעיהו ליבוביץ', ריאל, אנחנו אוהבים אותך ריאל, אתה בליבנו תמיד, תודה. תודה לכל מי למי שיושב שם למעלה במרומים, משגיח עלינו ושומר עלינו מכל רע. תודה רבה לך, נועם! ועכשיו, קבלו את המקלול! שוקיים, ובית חינם רח את הכל. אם יש לך חריף, תכין בצד כוס מים, תחס פיך ושים ביס גדול. הגבורים, הגדיר, הגלי חול פטיש אוויר, כמה טוב ומה נעים לדפוק את הראש בקיר. לבלב קטן נחמד, תוריד את העיגולד. לבלב קטן נחמד.